זאת אומרת שכן אפשר לחשוב כמה מחשבות בבת אחת. אני אמרתי שאי אפשר לחשוב שתי מחשבות הפוכות בבת אחת. זאת אומרת הפוכות? לדוגמה, יש פה שולחן, אין פה שולחן. יש שתי הפוכות, או שיש או שאין. דוגמה, המים הכי קרים והכי חמים בעולם. אתה יכול לחשוב מים פושרים, פושרים זה חם קר. אבל מים הכי קרים והכי חמים בו זמנית, אי אפשר. אפשר מוחלט? אתה כרגע חושב שאתה לא יכול. אני גם משגע אותי הרבה זמן. אתה אומר, אני מתרגע מה... בוא נמשיך איתו כרגע, נו, תמשיך. אבל הלכת פה בתמונה, אמרת לשם. נלך, אני רואה את הפרח, אני רואה את כל התמונה. אתה יודע, אתה, זאת האמת, לא? תסתכל על הפרח. כן. תסתכל על התמונה. כן. לא, תראה עכשיו, תסתכל על התמונה. כן. אתה רואה את הפרח? לא. עכשיו תסתכל על הפרח, אתה רואה את הפרח האדום באמצע. עכשיו תסתכל על הגבעול שלו, אתה לא רואה את הפרח. תסתכל על העלה שלו, אתה לא רואה את הפרח. תסתכל על הצבע האדום, כשאתה מסתכל על הצבע האדום אתה לא רואה את הפרח. נכון. כאילו כל פעם שאתה נכנס לדיטלס אתה מאבד את הפרח. נכון, כי אתה רואה את הרקע. לא באותו שנייה. באותו שנייה שחשבת על הצבע האדום, לא באותו רגע לא רואה את זה פרח בכלל. רגע, זה לי שאלה לגבי זה, שנייה. כשאתה מסתכל על הפיקסל של האדום, באותה שנייה, אם היו אומרים לך החולצה אדומה, היית רואה אותו דבר, אתה לא יודע שזה פרח. אם אתה אומר לי שאת באותו רגע, אני רואה רק אחד מכנסות, אחד מתוך אינסוף, זה שאתה אומר לי בי את זה, אחד מתוך אינסוף דברים, אתה קולל באותו רגע, אז כאילו... זאת האמת, מה זה אם אתה אומר לי? זאת אמת או לאמת? לא, אני גם חושב ש... לא, אני לא יודע, אני אגיד לך למה. כי זה לא יגיע, משהו פה לא מסתדר לי, זה הכל הזה. קודם כל, האם זאת אמת שאתה חושב ברגע אחד על דבר אחד? תחשוב, אתה רואה את הפרח. פרח, כמה זמן לקח לך לחשוב על הפרח? שנייה. כן. אבל כמה מחשבות חשבת בשנייה הזאת? מיליון. מניח. לא יודע, מיליון, אבל חשבת המון מחשבות. נכון. צורה, צבע, משמעות, מלא פרטים, מלא פרמטרים. זאת אומרת, ברגע... זה גם בתוך החשיבה הרגעית הזאת? כן, אבל ברגע הזה תחלק אותו עכשיו לעמוד... וזה אותי רגיעה. כן, אבל כל אחד הוא לפני עצמו. נגיד, פרח אדום, מה זה פרח אדום? אתה ראי איתו, נגיד אתה מסתכל על הפרח, יש לו המון אלמנטים. עכשיו, כל אלמנט בפני עצמו, אתה רואה אותו לחלקיק שנייה, ואז בשנייה אחת אתה רואה את הפרח. הוא מרגיש. אבל בחלקיקי השנייה, אם תיקח את השנייה, תחלק אותה לאלף חלקים, אז ראית את האלף חלקים של הפרח. אבל כל חלק בפני עצמו. אבל אם אתה הולך לחלק אחד בנפרד, אז הוא דווקא עצמו אין לו משמעות. אין לו משמעות כי הוא רק... אם אתה חושב רק על משהו אחד, אין לו משמעות. אין לו משמעות. אז זאת אומרת שאתה צריך לראות דבר משני רגעים. זאת אומרת, אם אני רוצה לראות את המחשבה, אז זה איך שהוא נמצא ברגע הבא. או ההמשך שלה נמצא ברגע הבא. כי ברגע עצמו, אם אתה חותק את זה בחלקים, כמו שאמרת, לפריימים, אז בכל פריים יש כלום. יש רק דבר אחד. ואין לך למה להשוות אותו. אם תיקח את מה שאתה... אם תיקח את כל החיים שלך, ותחתוך מתוכם סלייס אחד, מחשבה אחת, ותסתכל רק עליה, היא לא תהיה לשום משמעות. משמעות, משמעות. נכון. זאת אומרת שאני, בשביל לתפוס משהו, אני צריך את ההפך. לא את ההפך. מה קשור ההפך? למה ההפך? גם ההפך, אבל גם עוד משמעויות נוספות. כן. אל תיכנס עכשיו להפך, כדי לתפוס משהו אתה צריך לתפוס עוד דברים ביחס אליו. עוד דברים ביחס אליו. זה לא דווקא ההפך. עכשיו השאלה נשאלת אם אתה חושב את זה. סתם, טוב שאיתנו אז. אז עכשיו, זהו, אז השאלה מתי אני חושב את זה. זה השאלה. כי אם כל רגע אתה חושב על משהו, אתה חשבת על החיבור שלהם. נכון, עכשיו אני אומר. נכון, אז אני אומר מה שקרה... רגע, מה הבנת מה שאלת בכלל? זאת אומרת, אם אני רואה דבר אחד, אז את החיבור שלו, את הרקע שלו, את מה שהוא לא, אני לא יודע איך להגדיר את זה. מה שאתה... איך אני רואה אותך? זה אומר שאני מתעסקה שאתה משמעות הזמן. ואם אתה תופס כאן משמעות בו זמנית... מה האמת? מה זה בו זמנית? מה זה בכלל בו זמנית? מה זה בו זמנית? בוא תחליט בכלל מה זה רגע. מה זה רגע? רגע זה היחידה הכי קטנה שאתה יכול לדמיין בציר הזמן. אוקיי. כי אם אתה תגיד לי לא, זה שניים, אז עבדת על עצמך. אבל ביחידה הכי קטנה בציר הזמן, אתה לא יכול, אתה חושב על דבר אחד. יחידה הכי קטנה שאני יכול לחלק אותה יותר. כן, אבל אתה חושב על דבר אחד, תכלס. תחשוב על זה לבד. אני חושב על זה, אז אין לו משמעות. אבל הוא בפני עצמו אין לו משמעות. אין לו משמעות, אבל אף על פי כן, כמו שאתה אומר, אני כן תופס את הדבר.
אז אתה אומר שאני תופס דבר, אני תופס כן שתי מחשבות, אז אולי אני מעל הזמן. או שאני מעל הזמן. אולי יש לך כמה ממדי זמן. או שאני נמצא בממד אחר. או שיש לך כמה ממדי זמן בתוכך. יש לך כאילו כמה פרוסס, יש לך לייאאוט שכבות בתוכך, שיש שכבה אחת שהיא חושבת ביחידות של אלפית השנייה. שכבה, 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 כאילו חושבת, נגיד, אתה מסתכל על הפרח, מתחילה לראות. כאילו אלף תמונות בשנייה. יש לך שכבה נוספת בתוכך, שהיא תופסת את כל האלף האלה כיחידה אחת. יש שכבה נוספת שתופסת את כל האלה כיחידה אחת. יש שכבה נוספת? יש פה שאלה מעניינת, זו אותו שאלה מזווית נוספת. תחשוב על זה, כשאתה הולך, קם והולך, מרוכז בהליכה, נכון? אם לרגע אחד לא תתרכז, אתה טיפול. אתה יכול מרוכז בהליכה, אבל בו זמנית כשאתה מרוכז בהליכה, אתה מרוכז כשאתה רוצה ללכת לבנק. כשאתה הולך לבנק, לא, אני מדבר על התכלית של הפעולה. אתה מרוכז כשאתה הולך לבנק, ואתה גם מתרכז באיך ללכת, גם אתה שולך לבנק. עכשיו, סיימת עם הבנק. עכשיו, למה הלכת לבנק? כדי לקחת הלוואה. אז בראש שלך יושב, בלי אותך יושב, אני עכשיו צריך להתרכז איך ללכת, לבנק, להלוואה, לדירה, לאישה, למשהו, שאתה אפילו לא יודע מה בכלל. עכשיו, איך יכול להיות? נגיד שעכשיו, עכשיו, בכל רגע אתה חושב על משהו אחד, אבל נגיד, אמרת, אני עכשיו מרוכז בללכת, אז איך זכרת למה אתה הולך? נכון. ואם אתה אומר, זכרתי, מי הכניס לך את המחשבה? איך, מה גרם לך לזכור בכלל? איך עברת במחשבה, איך עוברת, איך במחשבה אחת עוברת למחשבה אחת? אני אומר, אוקיי, עכשיו אני הולך לבנק. הולך, הגעת לבנק, איך תזוכר, איך פתאום קופצת המחשבה? טוב, עכשיו אני צריך לגשת לפקידה, אולי לא. אתה אומר, לא, אבל יש לי איזה פרוסס כללי יותר. שאני כאילו ביחס לתהליך כללי יותר, רגע, אבל אם איך אני זוכר את התהליך הכללי יותר? הייתי מרוכז לפרטי פרטים שלו, איך פתאום, מאיפה הוא הופיע? השאלה ששאלת, זאת אומרת, נראה אם הייתי מצומצם ללכת לבנק, במחשבה שלי הייתי מצומצם עוד דבר אחד. אז איך יכול להיות שפתאום אתה יודע מה עשית שם, איך אתה יודע על מה לעשות בבית? מה נהיה את הכל? כן, מה אומר לך, מה אומר לך בכלל ללכת לבנק? כי אם אתה מרוכז באיך הולכים, איך אתה מרוכז באיפה הולכים? נכון. אז זאת אומרת, מה שאני הגעתי, מה שאני עלתי, שיש לי איזה יכולת שאני לא מודע לי, אז מה שאני אומר, אני לא מכיר אותו. לא, אתה מכיר אותו, אתה משתמש בו, רק לא יודע להגדיר אותו. זה לא יש לי יכולת שאני לא מודע אליה, יש לי יכולת שאני משתמש בו ומודע לה, רק אני לא יודע להגדיר מהי. זאת אומרת שהוא שייך לבלתי מוגדר. אני לא יודע להגדיר מהי, זה לא שיש לי יכולת שאני לא יודע מהי. לא יודע להגדיר. אתה יודע מהי, אתה רק לא יודע להגדיר אותה. אוקיי. זה לא שגילית שיש לך עוד יכולת. לא גילית שיש לי עוד יכולת. למה, עוד שבן מסעמד, גילית עוד יכולת, גילית שבתור השכבות של אינפורמציה, יש את השכבה... זה מעבר מהצמצום, זאת אומרת שיש פה משהו... אני לא יודע, אתה באיזשהו מקום, אתה באיזשהו מקום, בסופו של דבר, אתה תופס את הכל, אתה מגדיר גם את הכל באיזשהו צורה, באיזשהו שלב. ואני... אבל זה ברמה הכי עליונה או הכי נמוכה. יש כאילו את הקצוות, יש את השכבה של התמונה, יש את השכבה של הפרח, יש את השכבה של הגבעון, של הדיטלס. יש כאילו מיקרו ומקרו. יש לך כאילו את הדיטלס, את הפרטים, כן. יש לך את המקיף שלהם. יש לך עוד, יש לך עוד אינפורמציות שאתה מקיף אותם, מקיף אותם, מקיף אותם, עד שאתה מגיע למקיף ראשון. שהוא משהו, שהוא אין לו הפך, עושה אם אתה שואל לך להבין מה לא. זה אומר שאם אני עכשיו הולך לבנק, כמו שאתה אמרת, אני מצומצם על התאים. יש דבר אחד שאתה תמיד זוכר אותו בכל מקרה. כמו כשאתה הולך לבנק, אתה זוכר למה אתה הולך לבנק? וכאילו כמו שיש לך תמיד את המשולשים, כאילו כמו משולש כזה, כאילו יש מקיף של התהליך. Okay. אני הולך לאיפה? הכל לבנק. כאילו כל ההליכה אתה מרוכב שזה לבנק. Okay. הולך, מקיף, הולך לבנק. מקיף, הולך לקבל הלוואה. מקיף יותר גדול, הולך לרכוש דירה. מקיף יותר גדול, הולך למשהו. אוקיי. יש מקיף הכי, עכשיו כולם בו זמנית. זאת אומרת, כשהולך לבנק, אתה זוכר שאתה רוצה דירה, נכון? אתה זוכר שאתה רוצה הלוואה, אתה זוכר שאתה רוצה דירה, אתה זוכר שאתה רוצה מקום לגור בו, זוכר. יש את המקיף של כל המקיפים. אוקיי. שמה הוא? למה קשה לך להבין מה הוא? למה קשה לך להבין מה הוא? כי אין לו עוד הפך, אין לו משהו דומה. אתה אומר,
אני עכשיו הולך לבנק ולא למכולת. אוקיי, הבנתי מה אני חושב. אני עכשיו רוצה לקחת הלוואה ולא לתרום להם כסף. אני רוצה לקנות דירה ולא זה. אבל המקיף בראשון של כל המקיפים, אין לו עוד מקיף, אין לו עוד משהו. אז אתה אומר, מה הוא? כי אם יש משהו שאתה תמיד חושב עליו, ובגלל שאתה אין משהו שאתה אף פעם, בגלל שאין משהו שונה ממנו, כי אתה תמיד חושב עליו, אז אתה לא יכול לזהות מה הוא. יש לך layout בשכבות, וכל המחשבות שלך נובעות ממחשבה אחת ראשונה, שאין הבדל בין השניים לצורך העניין. קשה לך להבין מה זה, כי היא הכי עמוקה, היא הכי פנימית כאילו. יש לך את השכבה של האפליקציה. זה רצים במקביל, הם לא רצים בטור, זה לא אחד אחר שני. זה במקביל. ואם זה במקביל, זה לא צריך לפשט את המחשבות בו זמנית. אבל בשכבות אחרות של התודעה שלך. בו זמנית. מה? בו זמנית. בו זמנית? בו זמנית הכוונה באותו רגע, באותו סלייס. באותו סלייס. אבל זה בשכבות של עומק. כאילו בשכבה של עומק כזאת. אבל זה יכול להיות שזה גם לא בו זמנית, זה יכול להיות שזה גם התפיסה היא לא בו זמנית, ואז הוא לא שאני... בואו נצייר לך את זה, זה כמו, זה כמו, נגיד לדוגמה, שיש לך, נגיד, קונוס. כן. למה זאת הקונוס? בואו נצייר לך את זה אחרת, יש ציר זמן רחב, סנדוויץ', בסדר? סנדוויץ', דמיין קריך. למעלה יש לך מפוזר מלא אלמנטים, מתחתיו יש שכבה של פחות אלמנטים, נגיד שיש שני מרחים, יש לך שכבה של פחות אלמנטים, ומתחתיו יש לך את אותו שכבה של רק אלמנט אחד, רק של הלחם נגיד. אותו דבר במחשב ההשוואה. יש את השכבה הסופית, כרגע אני רואה עגבניה. יש את השכבה בסיסית יותר שהיא, אני הולך אליו, אני צריך הלוואה. שיחה בסיסית יותר אני רוצה לראה, שיחה בסיסית יותר אני רוצה לשלם משתות, שיחה בסיסית יותר משהו. בשכבה הכי ראשונה יש לך יש הבדל בין השניהם. בשכבה לפני אין הבדל בין השניהם. עכשיו כאילו כמו שכבות, עכשיו במכה אחת, עכשיו אם אתה תחתוך סלייס פה וסלייס פה, בקצה זה שונה, אבל בראשון זה אותו אחד. עכשיו, בנקודה למעלה אתה לא יכול לחשוב על דבר מפוחו, אתה לא יכול לחשוב על אדום לצורך בו זמנית. אבל אם אתה עובד עד למטה, אז כשחשבת על האדום, חשבת על משהו, וכשחשבת על הצהוב, חשבת על בדיוק על אותו דבר. אז בעצם חשבת על דבר מפוחו בו זמנית. כשאתה רואה אדום, אתה לא יכול לחשוב על צהוב. אדום או צהוב. כשאתה רואה, אתה יודע מה זה אדום? אתה יודע מה זה צהוב, כן. עכשיו, נכון. זה גם כן פרדוקס, זה לא כן, אבל כדי להבין מה זה אדום, אני צריך לחשוב על מה זה לא אדום, אז איך אני מבין מה זה אדום, אבל הוא גם לא אדום. אני מסביר לך. נכון. שאלה בעומק שלו, בעומק. אנחנו פעם הסברנו... אנחנו פעם הסברנו על מה זה שולחן. כשאתה חושב על שולחן, על מה אתה חושב? פעם הסברנו על זה באיזה וידאו, על שולחן. אתה זוכר? לא חייב על שולחן. אבל גם לא אותו סלייס. לא, קודם אני אחר באותו יום. לא, זה חשוב מאוד. הסברנו על זה, מתי אתה חושב על ההיפוך שלו? דבר פשוט, אתה רואה אדום, תרד עד למטה, אתה חושב גם על ההיפך שלו, בלמעלה אתה לא חושב על ההיפך שלו. איך אתה יכול לחשוב על בסלייס, על אותו סלייס, כמה דברים, אבל כמה דברים קצת זמן? זה על אותו יחידת זמן, אבל זה בכמה... איך על אותו יחידת זמן? אולי איך בו הזמנית אני חושב כמה דברים? אולי זה לא אותו יחידת זמן, אולי זה בשתי יחידות זמנים שונות שאני כן מסוגל לתפוס את זה. אז למה לחבר ביניהם? אם אני מעבד את המקום ואת הזמן, אז אולי אני כן מסוגל להיות... יש פה משהו לא הגיוני באופן כללי במציאות. נכון. מה נכון? נכון. יש פה לשאלה הזאת יש מהות, כי השאלה הזאת יש מאחורה שאלה אחרת. השאלה הזאת, השורש שלה זה איך אחד נהיה שתיים. איך זה קשור? כי בסלייס הראשון זה אחד. בסלייס השני זה שתיים. זה אותו שאלה בדיוק. אם אני רואה שתיים, איך למטה זה אחד? זה בדיוק השאלה. יש לך כאילו דוגמה, יש את המשמעות של הבקבוק.
יש את המשמעות, יש משמעויות, ויש לך כאילו תהליכים. כי אם אתה תנסה להקיף אותם, אז עוד פעם הם אחד, אם הם אחד, איך יש להם משמעות? יש פה המון סיפורים בעניינים. ודווקא זה פשטות, והשכל הופך את זה לשתיים. אתה אחד לשתיים. אבל איך הוא הופך את זה לשתיים? השנייה הצמצום, הוא לא הגיע. זה השכל הופך. השכל עצמו הוא... השאלה הבסיסית זה איך באחד מהשתיים. זו השאלה הבסיסית. זה השכל. הרי זה בדיוק אותו שאלה. זה כמו לשאול איך במחשבה אחת, אם בשכבה הראשונה שלי אחד, איך אני רואה שתיים? ואם אני רואה את... כדי לראות משהו, אני צריך לראות את ההפך שלו. כדי לראות משהו, אני חייב לדעת עוד דברים. נכון. עכשיו, אתה חושב על משהו, אז אתה חושב על עוד דברים, אז למה אני חושב דווקא עליו? נכון. שאלתי. אם אתה חושב עליו, אתה חושב גם על ההפך שלו, אז למה דווקא הוא? אני אצג את עוד השאלה הזאת בבואו בזה. או יותר עמוק, אם במהות, אם כל מחשבה במהות שלה היא גם ההפך שלה, אז מה גורם לה להיות מה שהיא ולא ההפך שלה? זאת אומרת, אם כל דבר שאתה חושב עליו במהותו הוא גם ההפך שלו, אז איך אתה חושב עליו? יש לך תשובה של העוצמות, אבל אני לא יודע כן, אבל איך נהיות עוצמות? אם במהות זה אחד, איך נהיות עוצמות של דבר? כן, כי במהות זה אחד, אבל פה יש עוצמה יותר חזקה של הצהוב ועוצמה יותר חזקה של האדום. אבל אם במהות אדום וצהוב זה אותו אחד בדיוק, אם זה בכלל אותו אחד, זה לא שיש פוטנציאל של זה, בכלל אותו אחד, אתה רואה את אותו צבע. אם אתה רואה את אותו צבע בכלל, אז מה גרם לך לחשוב שזה אדום וצהוב? יש בפיזיקה, באסטרונומיה, יש מצב שאתה עומד פה, אתה מסתכל לשם, אתה רואה כוכב. אתה הולך 100,000 שנות אור שמאלה, אתה רואה גם כוכב. זאת אומרת, זה כוכב אחר. יש לי פה מן מרחק, סרגל, 100,000 שנות אור. תגיד לי זה, לא עוד פה זה, זה שם, זה שם. אבל מה שקורה, זה שאתה רואה את אותו כוכב. איך אתה רואה את אותו כוכב? אבל זה פה יצא דמיני את עצמו, אמרו לך, לא. יש כוכב אחר שנמצא שם בכלל באמצע, ויש פה כוכבים אחרים שעומדים באמצע שלו, ואז אתה לא רואה אותו, אתה רואה את ההשתקפות שלו, ואת ההשתקפות שלו, אתה רואה פעמיים, ולכן זה נראה לך שהוא פה ושם, ואתה בכלל מסתכל על אותו אחד. יש איזה תרגיל בפיזיקה קוונטית, שזה אומרים לזה תהליך, התהפכות. התהפכות? לא, התהפכות. כן, כן, מה קשור לזה? אינטרפרנס. מה שאני בא להגיד, שיש פה דבר דומה. יש סבירות שאנחנו כבני אדם גם השתקפות? עכשיו, אם אתה השתקפות, והכיסא הוא גם השתקפות, עכשיו אם מישהו חולם חלום, אם מישהו חולם חלום, וכל מה שיש לו בחלום, השתקפות של משהו אחר, הרבה אדם, כיסאות, מכוניות, חכמים, הכל השתקפות. זאת אומרת שאתה והכיסא, והשתקפות של משהו אחר, אבל יש פה ביותר קשה. שהמקורי הוא בכלל אותו אחד. זאת אומרת, זה לא שיש שם אינסוף דברים ואתה השתקפות שלהם. שם יש משהו אחד בכלל, שהוא משתקף אליך בצורות שונות, אבל אם זה אותו אחד, איך זה משתקף לי כשתיים? שונים. אם אתה תשים קיר לבן, ותשים מולו מראה, מה תראה במראה? קיר לבן. נכון. אבל אם במראה אתה רואה לבן וצהוב, עכשיו זה השתקפות, אבל של לבן וצהוב. אבל אם אני אומר לך שהמקורי הוא רק לבן, אז איך יכול להיות שאני רואה שחור וירוק? ההשתקפות הראשון הוא אחד, אז אם הראשון הוא אחד, אפילו בהשתקפות, איך אני רואה שתיים או ראשון אחד? יכול להיות שהתנועה של ההשתקפות מהמקור יצרה את השתיים. אם עכשיו אתה תיקח קיר לבן, תשים לדום מראה, ותתרחק, פתאום יהיה צהוב וירוק? יכול להיות מהלך של גל מסוים שלך. איך? עכשיו תשים קיר לבן, תתרחק, אתה עכשיו תתרחק ממנו, אתה תמיד תראה לבן, אבל לא תראה אותו, אבל אם תראה אותו, אתה תראה את אותו צבע. אתה לא יכול פתאום לראות שני צבעים של אותו דבר. איך אתה יכול להיות? אתה עכשיו רואה קיר לבן. עכשיו אם אתה עומד סנטימטר הוא לבן. עכשיו הוא אותו צבע הקיר. עכשיו מה, אם אתה תעמוד קילומטר, אתה תראה שני צבעים? ונשאלים מאוד בסיסית עכשיו. מאיפה אתה יודע שהמקור הראשוני הוא אחד? תבדוק. כי אם אני רוצה לראות קיר, ואם אין לו משהו שנותן לי להבחן בו כביכול רגע, אני לא יכול להבין שזה קיר, אני חושב שאין כלום. אז הכלום, בסדר. אז כלום. אז הכל השתקפות של כלום, אז השאלה עוד יותר קשה. אז רק רגע, אז אם האחד יושב שם, דוגמה סתם, והוא נותן לי השתקפות של פה. עצם ההשתקפות שאני מקבל שתי צבעים, זה סוג שיש לי רקע, ועל הרקע הזה בא לי שתי צבעים. האור מתנגש במשהו ויוצר משהו.
לא, יש פה בעיה יותר קשה, גם הרקע עצמו הוא השתקפות. הרקע מאחורי משתקפות? גם הרקע שעליו אתה משתקף הצבעים, גם הוא השתקפות. אז על מה הוא נשאר? מה משתקף כל הדברים, המקום בזמן. נכון. פעם, גם ההשתקפות, גם הרקע, הוא עצמו השתקפות של משהו. גם אתה, שאתה רואה את הרקע, גם אתה השתקפות. אז זה חייב להקפיץ אותך, תשובה אחרת צריכה לבימן אחר. זה בעייתי, כל התשובות האלה... בעיקר פרדוקסליות, זה לוקח לך איזשהו מקום אחר. זה כמו ש... אני חושב שאתה שלומי איזה. לא. הקטע של הסרט של אנשים חיים בעולם דו-מימדי, ופתאום בא מישהו מעולם תלת-מימדי. אתה מכיר את זה בהם. ופתאום הוא עושה ככה, אז שאתה חוקר את ה... זה לא נכון. אבל אם אתה רואה שזה דברים... חייבת, זה לא נכון, אבל זה נהיה, לא? לא, מתוך אנלוגיה של... למה לא נכון? כי בלתי אפשרי. אתה לא יכול מה זה, אתה לא יודע מה זה למעלה. זה מרחב מקום. מה זה שני ממדים? אין מה זה שני ממדים. מרחב מקום, מרחב מקום. אין אפשרות לחוות שני ממדים. לא שאתה... יש לך תקרה בבית. כן. גמרנו, אז אתה יודע מה זה למעלה. לא, אני לוקח את זה למחשבה, שאתה מעבד את המקום את הזמן. אה, אבל תסיבו שעברת נושא עכשיו. ההשתקפות הזאת מעניין. אני מדבר על היכולת הזאת, על היכולת הזאת. אתה הלכת חילקת את זה ללאירינג, לא משנה מה שאתה עושה את זה. לאירינג. לאירינג, שכבות. לאירינג. מה, אתה לא משנה אם שכבות איך את זה? בחיתוך הזה יש... כמו בכדור הארץ, כן, כמו בכדור הארץ. יש לך כאילו את השכבה של הפחם, שכבה כזאת, שכבה כזאת, ולמעלה אתה מתחיל את השכבות. עדיין אתה תופס את כל השכבות האלה. נכון. זה ברגע אחד של זמן, אבל זה כאילו אומר שיש לך כמה שכבות בתוך הזמן עצמו. אני לא מבין לרגע בשביל. אני לא מבין את התשובה, זה לא... אני לא מצליח את זה. גם אני לא מצליח. מה לתפוס? אם יש נניח, יש זמן. יש פה שאלה אחרת, כי אתה אומר, אם אני מגדיר אותה, גם בשביל זה צריך זמן, גם כדי לתפוס את כולם בבת אחת. נכון, נכון. אתה צריך את זה מחשבה. אז היא גם מחשבה. נכון. אני לא מבין איך אני חווה את עצמי. לפחות שכלית אלא אומר לבוא את זה. אם יש רגע אחד שזז כל הזמן, אם כמו שאומרים יש רגע אחד שזז כל הזמן, אז אם יש רגע אחד שזז כל הזמן, איך יש משהו? כי בשביל שיהיה משהו, אני צריך לעשות השוואה, יש מדידות. דרך המדידות... אתה מתרחש את המדידה. אתה בוא נגיד, זה אני, זה לא אני. איך שהוא רוצה להזדהות עם מה אני ש... אתה נגיד אומר, זה אני, נגיד, מה זה אני? ביחס ללא אני. נכון. מה זה לא אני? ביחס לעני. אבל אם ברגע אחד אני חושב על עצמי, ברגע אני חושב על מה שלא אני, אז איך כשחשבתי על עצמי, חשבתי על מה שלא אני, אז איך אתה יודע שזה אני? לא, לא, אותו שאלה. זה בעצם שאלה יותר קשה, איך זה זיכרון? איך אתה בכלל יכול לזכור משהו שקרה? אם אתה כרגע חושב, הנה שולחן, איך אתה יכול לזכור משהו באותו רגע? מה זה משהו? זה אומר שאתה... לא, אתה חושב על משהו אחר. זה אומר שאני אלוהים. אני אלוהים. אוקיי. אז אני אלוהים. בסדר. כאילו, אלוהים למושג הזה, אני לא... יש פה המון שאלות. מה זה זיכרון? איך אתה יכול להיות בסיטואציה ולדמיין סיטואציה אחרת? מה, אתה בשני מקומות זמנית? כאילו, אני מנסה לחשוב מה קורה עכשיו. הרי יש רגע אחד, נניח, ושהוא זז, נניח שהוא זז, ואז דיבר לך על האחד, לא, זה טעיתי. זה היה רגע אחד שזז. אם הרי יש רגע אחד שזז... מה זה רגע אחד שזז? אם הוא מגדיר רגע זז, אני לא מסכים. מה זה אומר רגע זז? שום דבר לא זז, אני אומר. מה זה אומר רגע זז? רגע זז, הכוונה, אני אולי לא... רגע זז, הכוונה שיש רגע אחד כל הזמן. רובה, מה זה, שני רגעים? לא. רובה זה רגע, לא דרך. רגע אחד. אתה זז בתוך ציר הזמן. נכון. אבל יש רגע אחד כל הזמן שאני זז. ואם יש רגע אחד כל הזמן... לא, אין רגע אחד כל הזמן. יש אין סוף רגעים, וכל רגע זה אחד מחלקי אין סוף הרגעים. יפה, אבל עדיין יש לך את המדידות, בכל מדידה, בסופו של דבר אתה אמור להיות על רגע אחד, לא יעזור. נכון. אז אם יש רגע רגע אחד, אז לא יכול להיות שם משהו. לא יכול להיות שם משהו מוגדר. מוגדר? לא, לא, יש שם משהו. לא, לא, אני לא מכיר. זה לא משהו בעל משמעות. לא יודע, לא מכיר. לא, אני חושב שכרגע... אם בכל רגע אתה חושב על משהו אחד, אז איך יכול להיות שאתה מבין משהו בכלל? יכול להיות שכל הרגע שמדבר עליו הוא רגע התאבותי בו זמנית, אז שום דבר הוא לא נחשב חתיכות. הוא אומר משהו כזה, הוא אומר ברגע אחד, הוא אומר משהו כזה, הוא אומר ברגע אחד, כמה דברים אתה חושב? בעיקרון, על אחד. אבל אם אתה יכול לחשוב, אתה יכול לחשוב על הבקבוק הזה, תחשוב, בוא ניקח דוגמה ספציפית. תחשוב על הבקבוק. תחשוב על הבקבוק.
אתה יכול לחשוב על שניים בו זמנית? לא. בקבוקים אני יכול לחשוב. כן? תחשוב בקבוקים. עכשיו, אתה חושב שאתה חושב על הבקבוקים, אתה באמת חושב על זה ועל זה? לא בנפרד, בקבוקים. בקבוקים זה כללי. כללי. עכשיו, אתה יכול לחשוב על בקבוק, אתה יכול לקחת את הבקבוק הזה, קח אותו, בממורי. כן. קח את הבקבוק הזה, צרף אותם לבקבוק אחד. עכשיו, רגע, עכשיו אתה כאילו חושב על שניים בבת אחת, אבל אתה לא באמת חושב לא על זה ולא על זה, אתה חושב על בקבוק שלישי. נכון. אתה מרוכז? כן, כן. קח את הבקבוק הזה, קח את הבקבוק הזה, תחשוב עליו. חשבת, תחשוב עליו, חשבת עכשיו, קח את שניהם, חבר אותם לאחד, חשבת על בקבוק שלישי, לא חשבת לא על זה ולא על זה. אבל אם אתה יכול לחשוב על שניהם בבת אחת? שניהם בבת אחת? מה זה שניהם? אז זה בקבוק שלישי? לא, על שניהם בפני עצמם בבת אחת. לא מצליח. לא, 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 לא. לא על שניהם בבת אחת כשלישי. רק על זה, רק על זה בבת אחת. לא, אני לא מרגיש ככה. אוקיי, זה אומר שכמה מחשבות אתה יכול לחשוב בבת אחת? אחד. אחד. עכשיו, כשאתה חושב על הבקבוק הזה, האם אתה מבין שכדי לתת לו משמעות אתה צריך לחשוב על יותר מדבר, אתה צריך לחשוב על עוד דברים חוץ ממנו? נכון. איך זה יכול להיות אבל? זה הפרדוקס, נו. הפרדוקס, זה השיגעון. נקי, אה? אין, זה לא השיגעון. התשובה היא שאני יכול. מה מחבר את הרגעים? התשובה הסופית שאני יכול. מה מחבר את הרגעים? זה שאני יכול לתפוס לי. אז אם אתה יכול, סליחה, אתה רואה את הבקבוק? כן. יש פה, אתה רואה את הבקבוק? כן, עכשיו תקשיב, תחשוב על... כשאתה אומר, אני אומר, תסתכל על הבקבוק הזה. כן. על זה. כן. אתה מבין משהו? אתה מרגיש משהו? אז אתה רואה את הבקבוק? תקשיב, תסתכל לפה. כן. עכשיו תסתכל לפה. אתה מרגיש אותו דבר? לא. אתה מוחשי. לא, אולי פה מוחשי אחר. יש מוחשי צריך. מה יש מוחשי? עכשיו, הבקבוק הזה יש לו משמעות עבורך, נכון? כן. אני אומר לך, הבקבוק הזה, אתה חווה משהו, אתה מרגיש משהו. כן. יפה. עכשיו, מה אתה מרגיש? אם אני אגיד לך, מה הרגשת? אתה תגיד לי, הרגשתי את הפלסטיק, את זה, את זה, את זה, את זה, את זה, את זה. עכשיו, איך יכול להיות? עכשיו, אני אגיד לך, תחשוב רגע אחד על הפלסטיק. אתה רואה את הבקבוק, אתה לא רואה את הבקבוק, אתה חושב על הנייר שלו, אתה לא רואה את הבקבוק, אתה חושב על הפקק, אתה לא רואה את הבקבוק. עכשיו, אתה אומר שכשאמרתי לך את המילה בקבוק, חשבת על כולם. איך יכול להיות שחשבת על כולם? אתה חושב על הפלסטיק, אתה כבר לא רואה את הבקבוק. איך יכול להיות שחשבתי כולם זה? איך יכול להיות שלא חשבתי על כולם? איך יכול להיות שלא חשבתי על כולם? חפה. זאת השאלה הפוכה, איך יכול להיות שלא? אם הייתי חושב רק על דבר אחד בזמן. אם באמת היית חושב רק על הבקבוק, לא, לא, לא היית מבין מה אמרת בכלל. לא יודע. אז בעצם אתה אומר שאתה צריך לחשוב? כשאתה חושב על משהו, אתה חושב על הרבה מחשבות. אתה קורא אותו. נגיד שאתה אומר את השם מישהו, יש לו משמעות עבורך, זה לא רק שם, יש לו משמעות. שמע, בשנייה אחת חשבת את כל המשמעות שלו. לא, קורא אותו, נראה. כן, אבל כשאני אומר לך השם של מישהו, אפשר קופץ לך תחושה. נכון. לפי מה התחושה? לפי מה שאתה יודע עליו. אבל איך הספקת לחשוב על כמה שאתה יודע עליו בשנייה? עכשיו בוא נניח שהוא יגיד, לקח לי להיזכר, אבל איך הדבקת אותם אחד לשני ואמרת, אה, זה, זה אלה. מה זה, לקח לי 20 שניות לחשוב, לקח לי 20 פריימים לחשוב על זה, ופריים אחד להגיד, הם אלה, אבל איך הצלחת לחשוב, כולם אלה. אולי אני צמצמתי אותם, ואז אני מקבל את האדם להגיש לך משהו. שאני בשביל להגיד, לדבר על מה שאתה מדבר כרגע, אמרת, הבחור הוא, בן אדם הוא. אני קודם ניזונתי ממנו לפני כן באינפורמציה מי הוא, מה הוא ככל זה, צמצמתי אותו. אם אתה יכול לחשוב על יותר, תקשיב. כמה מחשבות אתה יכול לחשוב על זה? גם מצמצם. אבי נחמן אמר פעם. אבי נחמן אמר פעם. מי שיש לו מחשבות אורדניות, הוא אומר פשוט מאוד. בן אדם לא יכול לחשוב יותר מחשבה אחת בו זמני. אתה לא רוצה לחשוב על משהו, תחשוב על משהו אחר. זה מאוד פשוט. אין אפשרות לחשוב אותו מחשבה אחת בו זמני, תבדוק את זה. הנה עובדתי, תחשוב על תחשוב על הצבע האדום, תחשוב על הצבע הלבן. עכשיו, אתה יכול לחשוב על שניהם בו זמני, אתה לא יכול, אתה יכול לחשוב ורוד, אבל אתה לא יכול לחשוב אדום ולבן. תכניס למוח אדום לבן, זה לא בו זמני, זה שתיים. שתיים. אז לצורך העניין... כן, אבל אתה לא חושב על זה ולא על זה. אז השאלה נשאלת, אם אתה לא יכול לחשוב על שתי מחשבות בו זמנית, אז איך אתה מסוגל לחשוב על התמונה כתמונה שמורכבת מאדום ולבן? אני אומר לך, תראה את התמונה, אדום ולבן.
במוח שלך נתפס לי, עשויה בצבעים אדום, לבן ואפור. רגע, רגע, אבל איך הצלחת לתפוס את התמונה, הרי התמונה מורכבת מתתים, ועל כל אחד חשבת בפני עצמו. אז מתי הספקת לחשוב על כולם? באיזה יחידת זמן חשבת על מה שחשבת? כי אתה חושב הרבה מחשבות. אתה חושב הרבה מחשבות, אתה לחשוב עוד מחשבה, אתה כאילו צריך לחשוב על מה שחשבת. לסכם במחשבות הראשונים. את המחשבות, אבל מתי הספקת? מתי, איפה נוצר פה עוד זמן? צריך עוד רגע. לקח לך זמן לחשוב על הפרטים. אז באיזה זמן חשבת על כולם כיחידה? היה זמן שמה שאתה מדבר עליו. אבל זה לקח לך זמן לחשוב עליו, לא? מה אתה חושב? בגלל הפרשנות שלנו, חושבים שזה זמן. תחשוב על התמונה. תחשוב על השולחן. אתה יכול, עכשיו אתה יכול לחשוב על שניהם בו זמנית? לא, זאת אומרת שלחשוב על התמונה לוקח זמן. נכון. לחשוב על התמונה לוקח זמן, אז אם לוקח זמן לחשוב עליה, אז מתי השפחת לחשוב עליה, חשבת על את הפרטים שלה. אבל, אתה יודע... אתה הבנת את השאלה. תחשוב על שולחן. תחשוב על תמונה. כמה לך לוקח לך לחשוב על שולחן? רגע. רגע, כמה לך לוקח לחשוב על תמונה? רגע. תחשוב על תמונה בשולחן בו זמנית. אוקיי. צריך שזה זה שני רגעים. זאת אומרת שלחשוב על התמונה לוקח רגע. עכשיו תחשוב על התמונה, רגע לקח. תחשוב על הפרטים שלה. כמה רגע, כל פרט רגע. יפה, רגע. עכשיו, מתי חשבת על התמונה? אם חשבת על... הרי בלי לחשוב על הפרטים שלה, אני יכול לחשוב עליה. בלי לחשוב על הפרטים של התמונה, לא יכולת לחשוב על התמונה. נכון. למה לא? המשמעות שלה, המשמעות שלה. לא היה לזה... התמונה, מה זה התמונה? אוקיי, הלאה. כדי לחשוב על התמונה, אתה לחשוב על הפרטים שלה. לוקח זמן לחשוב עליהם. כן. אז מתי הספקת לחשוב על התמונה? אין לי מושג. תוך הרגע. תסביר לו עכשיו את השאלה. אני הבנתי מה שאלה, אבל אני אומר, יכול להיות בתוך הרגע. מה זה בתוך הרגע? אם יש רגע, שנייה, אם יש רגע שאני צריך להכין את כל התמונה הזאת, והרגע הזה מתחלק לאין ספור רגעים אחדים. לא, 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 לא. אין ספור רגעים, זה עצמו רגעים. רגע זה הכי קטן. הרגע זה הכי קטן שיש. אז איך אני יכול להכין את כל התמונה הזאת? למה לא? כי ברגע אחד אני מכין את כולה. והיא הרשויה מחלקים אין סופים. כי היא יכולה. עכשיו, זה השאלה בדיוק. מה זה השאלה? זאת בדיוק השאלה. רגע זה החלק הכי קטן של הזמן. ובכל זאת אני צריך להחליט. עכשיו, ברגע אחד אתה חושב על משהו שמורכב המון חלקים שלוקח לחשוב עליהם יותר מרגע. נכון. איך יכול להיות? שאלה. אז דבר אחד... לא רק זה, אתה גם צריך גם זמן לחבר אותם. זה מה שאני אומר. זה זמן, חיבור, שחבר, בין הרגע הזה לרגע. שאני מחבר את זה, זה הרגע, המחשבה הזאת, המחשבה הזאת קשורות אחת לשנייה. כן, שיהיה מדידה בכלל. שתי משמעות שלישית. אבל מתי אפשר להספיק? אתה צריך לחשוב על זה, לחשוב על זה, לחשוב על זה. איך אפשר עכשיו לחבר אותם, אתם בו זמני? עכשיו, אחד הדברים שחשבתי, זה לא רק הבעיה של הזמן, הבעיה היא גם של המקום. אם אתה לוקח דבר אחד ונמצא במקום הזה, וזה נמצא במקום אחר, אתה גם לא יכול לתפוס, נניח שתי בקבוקים ולא יכול להתרכז בהם. חייב להסמיד אותם. אז הבעיה היא לא רק שזמן, היא גם שחוק. אותו דבר, זמן לא אותו דבר. אתה לא מבין את החוש. כן, כי כל מחשבה נמצאת במקום אחר. לא, אני מבין את זה את ה... לחשוב על שני דברים, זה בעצם לחשוב על שני מקומות. יש את המקום של הצבע, ויש את המקום של הגבעול, ויש את המקום של העלה, ויש את המקום... מקום וזמן בא, זה אותו דבר. אבל התשובה היא לא עובדה, לא? מה? העובדה שאתה יכול לתפוס את זה. אבל איך? זה לא הגיוני, אתה תופס פה משהו לא הגיוני. משהו פה לא הגיוני. אני מדבר על זמן, אבל אני לא מבין את זה. זה לא הגיוני מצד השכל, אבל אם אתה יוצא מהעניין של השכל, שאתה עושה את החלוקות האלה, ואז אין זמן, אז זה כן הגיוני. כאילו... אתה לא יודע לדבר את מה אמרת. מה קשור אם אתה יוצא מהשכל אין זמן? השכל עושה את ה... השכל מתחלק את זה לזמנים. נניח אני נמצא בעניין של... נכון שאני לא באמת הבנתי, אני רוצה להגיד מתחיל את זה. לא, רק תשאיר לב, לא, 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 יש את השלב שהבנת. עכשיו אתה מביא לנו... אני מבין את הפעם. בוא נגיד שזה בין שכל, בין שכל נחמד, ואם אין זמן, אין שאלה. מה אתה קשור? קודם כל רציתי לדעת שאני מבין את הפרדוקס, הבנתי את הפרדוקס, ויש לך מלכן תפסת את התמונה. מה שורש הפרדוקס? שורש הפרדוקס... איך משתיים נהיה אחד, איך מאחד נהיה שתיים, איך אחד מורכב משתיים, איך יש בו זמני דברים מנוגדים. הרי המהות סותרת את הצורה, זאת אומרת המהות של התמונה, התמונה כתמונה, היא ההפך של הפרטים שלה.
כי כל פעם שאתה חושב על פרט, אתה לא חושב על התמונה. כל דבר הוא הפך של כל שאר הדברים, אתה חושב עליו, אתה לא חושב על השאר. אבל פה זמנית, אי אפשר לחשוב עליו, בלי לחשוב על השאר. נכון. אז זה גם ההפך שלו, וגם מסייע אותו. איך יכול להיות שההפך של הדבר מהווה את הדבר? כשאתה מהווה את זה, אתה לא יכול לדעת שזה פה, כי אתה בהוויה של זה. זה ההוויה של זה. כשאתה לא ההוויה של זה, אתה גם לא יכול לראות את זה, כי זה מורכב יותר מחלק אחד, בכל רגע אתה יכול לראות רק צורה אחת. לא, אבל אם אני מהווה את המקום ואת הזמן לצורה... יש פה שכבות. אבל השכבות האלה אתה... יש פה זמן, יש פה כמה שכבות. אבל שאתה עושים את ה... אבל זה גם לא הגיוני, כי גם השכבות זה לא הגיוני. כי אם אני אומר לך, אני מתחכה לסטרייס אחד, גם לראות אותו לוקח לי כמה שניות. נכון, אתה אומר, אבל אני לא מבין מה זה. לא בוטר השכבות, זה לא נותן פתרון. אז מה עושים? אולי בכלל לא קיים? מה? מה עושים, מה עושים? אבל אתה קיים? גם לא. נראה לי שאתה כל משחק אחד גדול. אתה חתוח? עכשיו, לשדול אותך, אתה לא קיים. נראה לי כבר יש תקום שם. רגע, אבל יש איזשהו משהו שאולי... גם אם אתה לא קיים, מה זה לא קיים? איך אתה לא קיים? אז למה אתה נראה שאתה קיים בכל זאת? אז אני חוזר עוד הפעם להשתקפות וזה שנותן את השתקפות. יש פה בעיה רצינית, זה כמו שאני אומר לך שאתה רואה פה כלום, תתרחק, פתאום תראה פיל. איך פיל? היה כלום. איך בכלום נהיה פיל? איך? כאילו זה מאוד מפליג, איך זה שאני עושה פתאום ככה? איך אני עושה פתאום ככה? למה עכשיו אני אומר לך מה שאמרתי לך? למה דווקא עכשיו כרגע? למה? למה? לא עוד... למה? למה? עכשיו זה ציבות, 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 אבל למה אותו רגע? אתה רואה נקודה באיזשהו מרחק מרחק, ואתה לא יודע שזה פיל בכלל, אתה עד שמתבאר... לא, אבל ברור לך איזה כלום, אבל בהנחה, שאתה... יש פה פיל עכשיו? לא. אם אתה עכשיו מתחיל להתרחק ומסתכל, יכול להיות שפתאום תראה פה פיל? אין פה פיל, מאיפה הופיע פיל? לא, אתה מתקרב, אתה לא רואה את הפיל, אתה מתרחק, אתה רואה אותו. איך יכול להיות? אם אין פיל, מה זה משנה כמה אתה מתרחק ומתקרב, אתה לא רואה אותו. יותר גרוע מזה, אתה רואה פה פיל? לא. אתה רואה פה ספארי? לא. אתה רואה לך שאתה מתרחק קילומטר, אתה רואה ספארי. אתה מתקרב, אתה עובר את התהליך, לא רואה כלום. אתה כאילו מעביר את הראש לצד שני, אתה רואה ספארי, איפה ספארי, איפה הוא, איפה הוא. אז בוא נגיד שאתה חולם חלום, נגיד שאתה חולם חלום. מה קורה עם הראייה? נגיד שאתה חולם חלום, יש לך עולם שלם, איפה הוא נמצא? מאיפה הוא הגיע לפה? גם שלי. איפה הוא הגיע? אין לי עולם. למרות שחלום זה פחות בעייתי, כי אתה כאילו אולי חושב רק על החלום. אבל זה לא נכון, כי כשאתה חולם חלום, אתה נמצא גם פה, אבל בו זמנית. אם נגיד אתה חולם חלום, אתה נמצא בזה יקום. אתה חולם חלום, אתה נמצא בזה יקום. יקראו בשם שלך, אתה תתעורר. איך שמעת? היית שם, לא? נכון. אז היית גם פה. אז איך היית? איך היית שם? היית שם או פה? הרגל פה, הרגל שם. אבל איך יכול להיות? אבל אתה היית פה. אמרו את השם שלך, התעוררת, היה שרפה, התעוררת, צפתו אותך, התעוררת. זאת אומרת שהרגשת מה קרה פה. נכון. זאת אומרת פרוסס שאומר, אני פה, אני בעולם הזה. כמו על כס, רק כס, כל מיני פינק. בודק, יש רעשים שהוא לא מתייחס, יש רעשים שהוא כן מתייחס. יש דברים שהוא ממשיך לישון, דברים שהוא מתעורר. ובו זמנית היינו בכלל ביקום אחר. איך יכול להיות? איך היית מרוכז בשני דברים? גם התרכזת מה קורה פה,
התרכזת לא ליפול, התרכזת של החכם, של רגע, בו זמנית גם התרכזת בעולם שלם בכלל. איך יכול להיות? אני לא יכול להיות שפתאום אני חולה ונהיה פתאום מולידות. אז אני אגיד לך משהו, אני אגיד לך משהו, התשובה היא כזאת. תראה, לחשוב שתי מחשבות בו זמנית אתה לא יכול. אבל לחשוב שני חצאים של מחשבה אתה יכול. כשאתה חולה מחלום אתה לא חושב שתי מחשבות. אתה חושב שתי חצאים של מחשבות. כי אתה חצי חושב על פה וחצי חושב על שם. תראה, לחשוב מחשבה אחת. כשאתה רואה את הבקבוק, אני אסביר לך מה ההבדל. כשאתה רואה בקבוק, אתה בבת אחת חושב על הפרטים שלו, אבל לא בצורה שלמה. אתה חושב חלקיקי מחשבות. כאילו ברגע אחד אתה יכול לחשוב מחשבה אחת. שהמחשבה אחת אפשר להקים אותה באינסוף חלקים. מה זה שאני התאמנת על הרגע הזה שמתחלק? שאני יכול להכניס את השולחן לתוך החלקים של התמונה ביחד. חצי מזה וחצי מזה. איך? אתה מפרשק בין אותו הדבר בצורה אחרת. לא, אני נותן לך מילות. הוא לא יכול לברוח מזה בעצמו. בהסבר. אני נותן לך מילות שתבין שהוא דופק אותך עוד פעם. כי אני כבר אומר, כבר מה תקפוץ לך תשובה ואת להסביר לך כמה אני לא יכול לברוח. אתה יכול להגיד רגע לי. עכשיו. לחשוב על הבקבוק, אתה חושב, אבל אם אתה חושב על הפקק, על הפלסטיק, על הנייר, על המים, אתה פתאום לא חושב על הבקבוק, כל אחד בפני עצמו. אז איך הכל שחשבת על הבקבוק? תשובה, כי בקבוק זה מחשבה שמורכבת מחלקי מחשבות. אבל כשאתה אומר לך, תסתכל על המים, אתה חושב רק על המים. אתה כאילו חושב 100% על המים, ואז אתה לא חושב על הבקבוק. אתה חושב 100% על הפקק, אתה חושב על הבקבוק. ואתה חושב על הבקבוק, ואתה בעצם חושב 2% על הפקק, 2% על זה, 2% על השם. אבל המים עצמם הם עצמם מורכבים בחלקיקים אחרים. לא, רגע, לפני כן, נכון, אבל זה כבר פחות. נכון, אז 2% האלה מחולקים לעוד 1,000 חלקים. אבל אז יש לך עוד כאלה... נכון, נכון, אבל זאת התשובה. אז זה לא תקל שזה גם. אבל אנחנו חושבים באחוזים. אתה יש לך... יש לך... אה? אתה עכשיו מתקל על התמונה ואתה רואה באחוזים? קרה פעם, יש משהו שאתה מבין מהו? עד הסוף? לא. למה לא? כי אתה לא יכול בעצם לחשוב בבת אחת. כל פעם שאתה מנסה להבין מהו, בורח לך, אתה כאילו צריך למצוא משהו אחר כדי להבין מה זה. נגיד, מה זה בגבור? משהו אחר. משהו אחר. אתה לא יכול לראות פעם נשאר את משמעות אחר. משהו לא. או משהו כן. אז עדיין אתה צריך לחשוב עליו... טוב, מה התשובה לכל השאלות האלה? נו, מה התשובה? רגע, זה המיצה התובענית? מה? זה המיצה התובענית? לא. שהכל אחד? זה מתקרב לאזור. מי עוד יגיד? לא, למה זה מתקרב לאזור? כי כרגע שאלנו שאלה פילוסופית. ביום שהיא תתחיל להציג לך בתהליכי קבלת החלטות, אז התקרבת למיצה. הבנתי. כרגע, זו שאלה. בסדר, זה מפריע לך לנהוג בכביש? לא. אבל ביום שהשאלה הזאת, תגיד רגע אחד, אני חייב להבין, איך אני מחליט אם נאכול או לא לאכול, אם אני לא יודע בכלל אם אני אוכל או לא אוכל, לא יודע. השאלות האלה יכולות להכניס אותך כאילו לחוויה שאתה ממש מרגיש את השאלה. אתה כאילו מרגיש, איך אתה כאילו מרגיש בתוכך את שני ההפכים. אתה לא רק שם, אתה לא רק חושב שיש שני ההפכים, אתה כאילו מרגיש, אתה מתחיל להרגיש, שאתה מתחיל להסתכלך במה שקורה לך במוח. אתה כאילו רואה, תוך כדי שאתה עושה את הפעולה, אתה כאילו רואה, אתה לא מבין מה אתה, אתה לא מבין מה אתה לך במוח. אתמול נשארנו, חשבתי על זה, אמרתי, אני אנסה לחשוב על שתקפו את העיניים שלי, בבת אחת, אני לא יכול לחשוב על שתקפו את העיניים שלי. אבל אם אני עזב... אתה לא יכול לחשוב על שתי צבעות בבת אחת, לא? נניח, ואני עוזב אותם, אני אומר, עכשיו תחווה את שני העיניים שלי. אתה לא יכול לבת אחת. לחוות אותה בבת אחת? לא יכול. כן. תחווה את הדמין. אה? יצוותו אותך מהדמין, אתה תרגיש. נגיד שזה אתה מכניס מים חמים, זה מים קרים. זה מים חמים, זה מים קרים. אתה יכול בו זמנית להרגיש את שתיהם? את המים לא, אבל את החוויה אני ארגיש. לא, אתה מרגיש, אתה לא באמת מרגיש. אתה מרגיש שיש לך ידיים. אתה לא מרגיש את יד ימין בפני הצער, את יד שמאל בפני הצער. אבל אם אני אנסה לחשוב עליהם, אני לא אצליח, אבל אם להרגיש אותם, אני אקרח להרגיש אותם. זה אותו דבר, להרגיש שעכשיו אותו דבר. להרגיש את המקיף, רגע, שנייה.
להרגיש אותם כאחד, את האחד, אבל לא כל אחד בפני עצמו. אתה לא חושב על יד ימין, על יד שמאל. אני ניסיתי, אני אומר, עכשיו תבדוק. עכשיו אני אסתכל, אני חושב על שניהם ביחד, אני אשים אותם כאן, לא חושב שקונים. תעצום את העיניים. אתה יכול לחשוב על שניהם עוד אחד? אתה יכול, הידיים שלי. להרגיש אותם בדבר אחד, אתה חושב. אוקיי, תעצום עליהם לא. אוקיי, תעצור, פתח את העיניים. תרגיש את יד, תרגיש את יד הזאת. אתה מרגיש אותה ולא אותה עכשיו. אתה יכול להרגיש רק אותה? כן. אתה יכול להרגיש רק אותה? כן. יפה. בוא אני צריך גם תרגיל, תעשה תרגיל. רק הזאת עושים ככה, צעד הזאת עושים ככה, למטה. כן. עושים. תחושה שונה, נכון? כן. אתה יכול להרגיש את התחושה של יד שמאל? כן. אתה יכול להרגיש את התחושה של יד ימין? כן. אתה יכול להרגיש את שלך ראשון בבת אחת? כן. בבת אחת? כן. איך יכול להיות? אני מניח מה אני עושה. כן, מה אתה עושה? לא חושב על זה. אז אתה לא בסדר, נו. איך אני חושב לשנות חוקים בבת אחת? את התחושה עצמה, רגע, שאתה צודק. נכון, תעשה ככה. מה אתה מרגיש ביד ימין? איזה תחושה? ביד ימין איזה תחושה? שלך. לא, שיד ימין לא. תחושה קל, אתה מרגיש יד ימין? כן. מרגיש את שמאל? כן. אתה מרגיש הבדל? בין שתי ידיים, או שאתה מרגיש אותו תחושה בשניהם? אותה תחושה. אוקיי, תחזיק לו את היד, תחזיק לו את היד. אם אתה רוצה שאני אחשוב על זה. תחזיק לך. אתה מרגיש את היד הזאת? כן. אתה מרגיש את היד הזאת? אתה מרגיש אותו דבר? לא. מה אתה מרגיש ביד? כשאתה חושב על התחושה, כשאתה מרגיש את היד הזאת, מה אתה מרגיש? שאני מרזיק לחץ. כשאתה מרגיש את היד הזאת, מה אתה מרזיק? מה אתה מרגיש? אין לחץ. אין לחץ. עכשיו תחשוב, תרגיש את שתיהם בו זמנית, מה אתה מרגיש? לא, אותו דבר. אותו דבר. מה אותו דבר? אותו דבר, שווה ושווה. אז אתה לא הרגשת כל אחד בפני עצמו? ברור שאתה יכול להרגיש את שתיהם בו זמנית ולהרגיש כלום, ניטרול. לא. דוגמה. אני אשים אותך חצי. אתה לא תגיד את זה. אם אני עכשיו מחזיק את היד ואני חושב על זה, אז באמת אני מרגיש את זה. אני מרגיש שיש הבדל. אבל אם אני מבטר על המחשבה הזאת... אז אתה לא מרגיש את היד בפני עצמה. אבל אני מרגיש את שני ידיים. סבבה. אתה גם יכול... מרגיש את הכי. סבבה, אבל אז אתה לא חושב על שום יד. אתה חשבת על משהו שהוא לא יד הזאת ולא יד הזאת, או משהו אחר. לא, אבל אני שני ידיים. משל, מה הדבר הזה? אני אקח את הבקבוק הזה, ככה, אני אתחבר בראש לתמונה אחת. בסדר, אתה חושב על שני מבט אחת, אבל זה לא זה ולא זה. לא, אני חושב שיש את זה במחשבה לחוויה, זה משהו שונה. דבר על זה, לא טענה שלא בהרבה זמן. זה לא בהרבה זמן, זה מתמול. אנחנו נדבר על זה בפעם הבאה. אני יש לי עוד שאלה. כן, מה? אני עוד בקטע של ההשתקפות של הראשון וההשתקפות שלי, של עוצרת, ואתה אומר גם הרקע להשתקפות הוא השתקפות. נכון. אז זה בכל זאת אני... אז על מה הוא עצמו משתקף? כן. כדי שיהיה רקע, ההשתקפות היא השתקפות... כאילו להשתקף, אתה כאילו צריך להשתקף על משהו. נכון. אתה כאילו צריך שיהיה משהו שעליו תוכל להקרין משהו, אבל גם המקרן עצמו, גם הקיר, גם הוא עצמו יש מוקרן. זה כמו שאומר לך, אני מקרין על ההקרנה. אבל בביצה אתה אומר, יש משהו, תקרין אותו, אתה אומר, אבל אין פה קיר, אני אומר לך, מה, אתה קרין, ואז על ההקרנה, תקרין את ההקרנה. זה כשאני חושב על זה? הביצה לתרנגולת, זה לא נכון, איך התחיל? זה הרבה יותר גרוע מהביצה לתרנגולת. לא, הביצה לתרנגולת זה בסדר. הביצה לתרנגולת זה תפתור אותו. איך נפתור אותו? בלי בעיה, תמיד, זה לא נקודת התחלה. לא נקודת התחלה? איך נהיה תרנגולת? מה, הביצה? איך? הביצה לתרנגולת. לא, אז זה לא תרנגולת. אז זה אבל זה לא פרדוקס. לא, אני לא חושב שזה פרדוקס במובן ה... אמרת, זה כמו שבאת בצד התרנגולת. לא, הכוונה שלי... חברים, מי שירצה תשובה לשאלה הזאת... מה השאלה? תענה לי לשאלה. מה השאלה? מה השאלה? זה מה שאלה, אני משתקף ומשתקף בתוך עצמו. אז איך אני אמרות? עכשיו מישהו אומר לך, תבנה בניין. בתוך בניין. שם אותך במדבר, אומר לך, בבקשה, תרים פה בניין. אתה אומר לו, תביא לי חומרים. הוא אומר לך, מה הבעיה? תייצר את החומרים, תשנה את הבניין. אתה אומר לו, איפה אני אצל את החומרים? הוא אומר לך, תראה, יש פה מלא אוויר. תייצר פה את הבניין. תייצר את החומרים, מהחומרים, תבנה את הבניין. אתה אומר לו, אבל מאיפה אני אצל את החומרים? אתה לא רואה פה את הבניין, תפרק אותו.
שיש לך חומר, אם אתה יודע במגילה אחרת. מה אתה אומר לי בעצם מה שאני רוצה להבין? שגם אם אני מעצורת ההשתקעות בתוך ההשתקעות, זה רק הנימן המשלי את זה. אני מדמיין שיש... אתה כאילו כמו חלום בתוך חלום. זאת אומרת, תחשוב שיש... תחשוב על פיל ורוד. תחשוב שהפיל הוורוד עכשיו חושב על משהו. זה אתה. זאת אומרת, אתה זה כמו פיל ורוד שחושב על פיל, שחולם וחושב על משהו. כאילו, אתה חלום בתוך חלום. זאת אומרת, החלום של חלום. תחשוב שעכשיו אתה חולם חלום, בחלום יש מישהו, והוא עכשיו ישן והוא חולם חלום, ואתה נמצא בחלום שלום שחולם, מישהו חלם חלום. אבל זה לא פותר את הבעיה. לא פותר. מי אמר זה פותר את הבעיה? אמר לך. אז אני אמר פתר את הבעיה, אתה גם פותר את הבעיה. אין הבדל בין יש לאין, זה הפתרון, הבנת? אין הבדל. בין יש לאין. ובו זמנית יש הבדל בין יש לאין, בו זמנית אין, הפתרון זה לדל מפגשים ולהבין.